בוקר טוב לכם. הנושא שאני אדבר עליו, פירורי חמץ, הוא גם יש לו צד תיאורטי וגם צד מאוד מאוד מעשי. הצד התיאורטי, השאלה היא מאוד מאוד פשוטה, איזה חמץ אסור להשאיר בבית בפסח? יש לנו איסור לא יראה לך חמץ. איזה חמץ אסור? איזה גודל של חמץ אסור, נדייק? אני לא מדבר על איסור אכילת חמץ. לגבי איסור אכילת חמץ, ברור שאסור לאכול גם כמות קטנה של חמץ. אפילו פירור קטן של חמץ אסור לאכול. נכון, לפעמים יש ביטול ברוב, אבל אם אין ביטול ברוב, אז ודאי שאסור לאכול אפילו כלשהו חמץ בפסח. מדוע? אמנם יש לנו שיעור אכילה בכזית, אבל כידוע הכלל אומר חצי שיעור אסור מן התורה. הכלל מוכר לכם או שאני אסביר אותו? אני אסביר. יש לנו להרבה איסורים בתורה שיעור, כמות שהתורה הגדירה שיש בה חשיבות. לעניין איסור אכילה בדרך כלל השיעור הוא כזית. אבל כתוב בגמרא מסכת יומא, חצי שיעור אסור. כלומר, גם כאשר חז"ל הגדירו, או התורה הגדירה, כמות מסוימת שיש בה חשיבות, זה לא אומר שמותר לעבור על האיסור כשאין את הכמות הזו. גם פחות, חצי לאו דווקא, חצי הכוונה חלק מהשיעור אסור. נחלקו בזה רבי יוחנן בריש לקיש, האם חצי שיעור אסור מן התורה או חצי שיעור אסור מדרבנן. הלכה חצי שיעור אסור מן התורה. ולכן נכון שאדם שאכל חזיר פחות מכזית איננו לוקה, כי שיעור אכילה הוא בכזית, ופחות מכזית של אכילה אין עליו עונש. לא עונש מיטה ולא עונש מלכות, אבל אסור לאכול גם כלשהו חזיר, אסור מדאורייתא להלכה, אלא שלא חייבים על זה עונש. השיעורים נאמרו לעניין העונש ולא לעניין האיסור. האיסור גם חצי שיעור אסור מן התורה, ולכן ברור לחלוטין שאסור לאכול גם כמות קטנה של חמץ. ולא בזה נידן, השאלה היא אחרת. השאלה היא כאשר יש לנו חומרה מיוחדת באיסור חמץ שאיננה בשאר איסורים שבתורה, לא יראה לך חמץ, אסור אפילו להשאיר את החמץ בבית, אז האם גם כמות קטנה של חמץ אסור להשאיר בבית או לא? לכאורה הסברה אומרת חצי שיעור אסור, כשם שאסור לעניין איסור האכילה, אז גם לעניין איסור שהייה. אף על פי כן הדברים לא כל כך פשוטים, יש אומרים שאין בזה איסור חצי שיעור. זה מהצד התיאורטי, תכף להרחיב יותר, אבל גם יש לזה כמובן השלכה מאוד מעשית. אנחנו כרגע עומדים להתחיל את ניקיונות הפסח, יש כבר עקרות בית שהתחילו, והפניקה גדולה, כיוון שהתחושה היא שזה בלתי אפשרי. איך אפשר באמת לדאוג שלא יחמץ בבית? תמיד יכול להסתתר באיזשהו פינה, פירור קטן. איך אפשר למנוע את זה? אבל אנשים באמת לפעמים מגרדים ומקרצפים בכל מיני פינות, ועדיין מרגישים שלא יצאו ידי חובה, כי הפירור אולי מסתתר היכן שהוא. השאלה היא האם זה אכן כך, ונניח שאכן הפירור נמצא בסדקים של הבלטות, האם יש בזה באמת איסור לא יראה לך חמץ, או שאולי אין בזה איסור? וגם אם נניח שאין איסור דאורייתא משום מה, עדיין השאלה היא האם מדרבנן יש היתר להשאיר אותו בבית, כי כפי שדיבר איתם הרב ברלי בשיעור הקודם, יש לנו חובת בדיקה מדרבנן, זאת אומרת גם באופן שאין איסור דאורייתא שלא יראה לך חמץ. כיוון שאדם ביטל את החמץ, זה ביטול מדאורייתא סגי, אומרת הגמרא. אבל בכל זאת מדרבנן אסור להשאיר חמץ בבית גם לאחר הביטול. אז אולי חובת הבדיקה אוסרת כל כמות של חמץ, אפילו אם מדאורייתא אין איסור בדבר. זו השאלה. אז בואו נפתח במקור הראשון, גמרא במסכת פסחים דף עמוד ב'. לכולכם יש דף המקורות, כן? אמר רב יהודה, הרב הבודק צריך שיבטל. גם אדם שבדק בערב פסח והסתובב עם הנר בכל המקומות שעשויים להכניס למחמץ, וכל מה שהוא מצא הוא שם בצד ושורף, זה לא מספיק, צריך שיבטל. כפי שאנחנו נוהגים כיום, שאנחנו גם עושים ביטול וגם עושים בדיקה. שואלת הגמרא, מה הייתה? למה אי אפשר להסתפק
בדיקה לבדה. אם המשנה כבר מחייבת אותי לבדוק ובדקתי, אז בשביל אני צריך לבטל. הרי כל מה שקיים כבר אני מצאתי אותו ואני שורף אותו. הבדיקה, הביטול מיותר. אומנם יש משנה שמזכירה ביטול במסכת פסחים. אדם שיצא לדרך ולא יכול לחזור לביתו, אז מבטלו בליבו, כי הוא לא בודק. אבל אדם שבודק לשם מה שיבטל. הנה עם המשום פירורין, אולי נאמר שהסיבה שהוא צריך לבטל ולא סומך על הבדיקה היא בגלל הפירורים, בדיוק מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. אדם בודק, אבל עדיין יכול להיות שיש פירורים באיזשהו מקום. הוא לא יכול להיות משוכנע שהבדיקה הוא מצא כל פירור ופירור. אז אולי בגלל הפירורים האלה שמה הוא פספס אותם בבדיקה, בגלל זה הוא צריך לבטל. אומרת הגמרא, הלא חשיבי. הרי הפירורים האלה אין בהם חשיבות. ואם אין בהם חשיבות, אין בהם איסור להשאיר אותם בבית. ולכן, מה אתה מודאג? בדקת. אולי נשאר פירור באיזשהו מקום? בסדר. לא עברת איסור. למה? כי אין בו חשיבות. מה הסברה בדבר? אז מה יש אם אין בהם חשיבות? איך זה מונע את איסור לא יראה לך חמץ, העובדה שאין בהם חשיבות? אז אפשר להסביר בשתי צורות. אין בזה כל כך נפקמינה, אבל נגיד את שתי אפשרויות. אפשרות אחת היא לומר שהיות שאין בהם חשיבות, אין להם חשיבות של מאכל. וכל האיסור של חמץ בפסח הוא רק חמץ שמוגדר כמאכל. אבל דבר שהוא חסר חשיבות וממילא אנשים לא מתכוונים לאכול אותו, לא נחשב חמץ. אבל מה שיותר נראה מהמשך הגמרא שתכף נראה, הסברה היא שלא חשיבי ולכן הם בגדר הפקר, הפירורים האלה. אם בסופו של דבר כן אכלתי, אז הענקתי לזה חשיבות של אוכל. זה סברה שגם הרב בוטבול הזכיר את זה בשבוע שעבר שמופיע בפוסקים. אדם שיש לו חמץ שלא ראוי למאכל, רוב האנשים לא יכניסו אותו לפה. הוא בפסח אוכל אותו, אז כתוב בהלכה, חלוקת ראשונים, אבל כך נפסק בשולחן ערוך שאסור לאכול אותו בפסח. עצם זה שאתה בוחר לאכול אותו, הענקת לו חשיבות. גם אם עד לרגע זה התייחסנו אליו כאילו אין לו חשיבות של מאכל, בזה גופה שאתה אוכל אותו, אתה מעניק לו חשיבות. אבל אפשר להסביר את הגמרא שפירורים בדרך כלל אנשים לא אוכלים אותם ולכן אין להם חשיבות של מאכל. אבל כפי שנראה בהמשך משתמע סברה אחרת, הסברה היא שאין להם חשיבות, אין עליהם בעלות. כל האיסור של חמץ בפסח הוא קשור בבעלותי, אבל הפירורים אנשים מפקירים אותם. הם לא מייחסים להם חשיבות ולכן הם מפקירים אותם באופן אוטומטי בלי לחשוב, ולכן אני לא עובר איסור בפסח. כי... אבל דבר שהוא לא מעוניין לקנות, דבר שהוא, בוא נראה את הברייתא, וכי תימא, זה בדיוק קשור למה שאתה אומר, וכי תימא כיוון דמינתא לו אגב ביתי חשיבי, אולי נגיד, היות שזה בתוך השטח הפרטי שלי, הפירורים יש להם חשיבות. לא ברור, פשטות לא, החשיבי הלשון פה, והתניא, אבל יש ברייתא שאומרת סופי תאנים, כלומר, אז התאנים שנשארו בסוף, כי הם כבר לא טובים, אנשים לא לוקטים אותם, ומשנה שדה מפני ענבים, סופי ענבים משנה שדה מפני קשאות, מפני מתלאות. זאת אומרת, בפועל אנשים לא יכולים להיכנס לשטח הזה, כי יש דברים שאני עוד מקפיד עליהם. בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, אסור משום גזל חביב מעשר, בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, מותרים משום גזל, פטורים משום מעשר. מה אנחנו רואים? שאם בעל הבית לא מקפיד, זה נחשב הפקר, למרות שזה בתוך השטח הפרטי שלו, ולמרות שזה אפילו שטח שמור, לא משנה. אם בעל הבית לא מייחס לזה חשיבות ולא מעוניין בזה, זה נחשב כמופקר. אם זה נחשב כמופקר, אז אין בזה איסור, בא לראה לך חמץ, אז מה אתה מודאג מהפירורים האלה? כך שואלת הגמרא. המערבה, גזירה שמה ימצא גלוסקה יפה, ודעתי אילווה, כלומר החשש הוא אמנם פחות סביר, לא שיש פירורים. פירורים נכון, זה יש סבירות לא קטנה שהם קיימים, אבל הם גם לא מדאיגים אותנו. החשש הוא שמה, למרות הבדיקה, באיזשהו מקום, באיזושהי פינה מסתתרת, גלוסקה יפה, זאת אומרת חתיכת לחם, חתיכת עוגה, והיא, יש לה חשיבות, דעתי לווי. היות שכך, על זה באמת אנחנו נעבור איסור בנראה ובנמצא. ולכן חשוב גם לבטל שמה, פספסתי בבדיקה ויש באיזשהו מקום דבר שהוא לא פירור, דבר שהוא גלוסקה. ועליו אני עובר. מה אני לומד מהגמרא כאן? שפירורים לא חשיבי, ואין בעצם בעיה שהם ימצאו בביתי בפסח.
אפשר ללמוד מהגמרא כאן. נכון. לא, לא, לא מדויק. פה מדובר, הבודק צריך שיבטל. זאת אומרת, אם הוא לא יבטל, אז דעתי ילווה, אבל אם הוא יבטל, אז לא אין דעתי ילווה. זה בא להסביר מדוע אומר רב, הבודק צריך שיבטל. כי זה לא בטל באופן אוטומטי. ואיך המסבירים שדעתי ילווה, הוא יחרד על הביטול, לכן מנקים, לא? יש פה שתי שאלות מקבילות. שאלה אחת, למה לא להסתפק בביטול? וצריך גם לבדוק. שאלה שנייה, למה לא מסתפקים בבדיקה וצריך גם לבטל? אלה שתי שאלות מקבילות. הרי אנחנו עושים את שני הדברים גם יחד. אז לגבי השאלה למה לא מסתפקים בביטול, אלא המשנה בתחילת פסחים צריכה גם בדיקה, נחלקו רש"י ותוספות בתחילת מסכת פסחים, אני מניח שעל זה דיבר איתכם הרב בראלי עכשיו. או שלא. למה למרות שמדאורייתא בביטול באמר סגי, חז"ל קבעו במשנת חגי פסחים חובה לבדוק את החמץ. הכי פשוט, נבטל ודי, הרבה יותר נחמד, בלי הרבה עבודה. אז על זה נחלקו רש"י ותוספות בתחילת מסכת פסחים, רש"י כותב שמא יעבור בבל יראה ובל ימצא. הראשונים אומרים כל מיני הסברים, אני אגיד בפשטות, שמא הוא לא יבטל בלב שלם. זה הסבר אחד, מדוע צריך בבדיקה. הסבר שני, כתוב בתוספות, שמא יבוא לאוכלו. כלומר, אם תבטל, אז אתה לא עובר בל יראה ובל ימצא, אבל אם זה יישאר אצלך בבית, שמא יבוא לאוכלו, ולכן חכמים הצריכו גם בדיקה. הסוגיה פה שואלת שאלה אחרת, לא למה צריך גם בדיקה. למה צריך גם ביטול? אם כבר צריך בדיקה, אז הביטול מיותר. הרי בדקתי, אין כבר חמץ, בשביל מה לבטל? תשובה, אולי יש גלוסקה באיזשהו מקום. פירורים, אולי יש, אבל זה לא מפריע לנו. כך מסקנת הגמרא. השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא מאוד מעשית. מה זה פירור? איך, כשהגמרא פה אומרת פירורים, למה היא מתכוונת? על איזה גודל של חמץ קובעת הגמרא שהוא בגדר פירור, והוא חסר חשיבות, והוא בטל, והוא לא מטריד אותנו. אז אתה יכול גם להשתמש מאדם לאדם. פירור ממש, זה לא נחשב לך, יש כאלה. ברור שכאילו בעיקר, זה לא אפשר, אבל גם פירור, זה לא ברור שפירור זה פירור. אני לא יודע אם זה משתנה מאדם לאדם, או שאולי מודדים לפי אדם ממוצע, יותר סביר בעיניי. כלומר, בדרך כלל ביסורים שבתורה יש לנו קביעות אובייקטיביות ולא תלוי באדם לאדם. יכול להיות. אז מהו הגודל של החמץ שעליו קובעת פה הגמרא לא חשיבי ובטלי? וזה, כמו שמעתי, שאלה מאוד מאוד מעשית. כי כאשר אני עכשיו בערב פסח, או מעשית כיום, זה לא רק בערב פסח, אנחנו בעצם, אם אני עכשיו פותח את סוגריים, בעצם חובת הבדיקה בתקופת המשנה, בתקופת חז"ל הייתה, וגם כיום, או ל-14 בודקים את החמץ. מעשית, כיום אנחנו בודקים הרבה לפניכם. אני אסביר את עצמי. בתקופת המשנה, בתקופת חז"ל, אנשים גרו בבתים הרבה יותר קטנים מאשר היום. הרבה יותר פשוטים. הרבה פחות חפצים בתוך הבית, הרבה פחות חפצים בתוך הבית. כך כפי שעולה מהרבה סוגיות. אני לא מדבר על עשירים, על הורדוס או משהו כזה שעלו ארמונות, אבל אדם נורמלי, יהודי פשוט, שזה משנה בבא בתרא, אני לא זוכר שמדברת מה הגודל הממוצע של בית, אדם שהתחיל לבנות בית, מהו הגודל. אבל מדובר במשהו, אם אני, של, לא יודע מה, 15 מטר, 30 מטר, אני לא זוכר כבר, אבל זה לא העיקר, העיקר הוא מה היה בתוך הבית. היו מעט מאוד חפצים לאנשים בתוך הבית. אולי היה, קודם כל רוב תשמישם, כתוב בתחילת בבא בתרא, היה בחצר, כך אומר רש"י. אנשים בישלו בחצר, כיבסו בחצר. בתוך הבית היה מיטות, היה, לא היו ארונות כמעט. יש ארונות, זה שידת יבא ומגדל. איפה היו מאחסנים דברים, כפי שרואים בבא סולי, בגמרא בחורים שבתוך הקירות. כמה כלים היו להם? היה להם איזה סיר אחד, איזה סכין אחד, בגד אחד או שניים לאדם, וזה פחות או יותר מה שהיה. לא ספרים ולא צעצועים ולא... לכן בשבילם זה היה מעשי, או ל-14, להתחיל את הניקוי של פסח ולסיים אותו. זה מה שבאמת היה. היום זה לא מעשי. אם אני אחליט שאני לא עושה כלום עד ערב פסח, ובערב פסח אני מחליט לחפש את כל החמץ שבבית, אני לא אצליח.
גם אני אשאר ער כל הלילה, אין לי סיכוי. כמויות החפצים, המגירות, הבגדים, הכיסים, זה אחרת לגמרי. ולכן כיום אנחנו מתחילים את הניקיונות לפני כן. ואחר כך הבדיקה, אני לא אומר שהיא סמלית, אבל היא כבר, בעצם אנחנו בודקים דבר שאנחנו כבר יודעים שהוא נוקה. אבל השאלה בסופו של דבר עומדת בעינה. כאשר אני מתחיל לחפש, מה אני מחפש? אני מסתובב עם הנר ומחפש, אני מחפש כל פירור קטן, פירור בגודל חצי זית, הוא זה שמטריד אותי, או רק מגודל כזית ואילך, מה נקרא פירור שעליו אנחנו אומרים שיהיה שם, לא מפריע לי. זו השאלה. פירור כבר סיכמנו שלא מטריד אותי, אבל מה זה פירור בעצם? מה הגודל שלו? שאלה נוספת, האם מה שקובע זה רק הגודל, או שאולי יש פרמטרים נוספים להגדיר מה זה פירור, שאין לו חשיבות, אולי לא רק הגודל. מה עוד יכול להיות? מלבד הגודל, שיכול להשפיע על מידת החשיבות? או משהו גיאה, או משהו קטן, אתה עושים אותו. אתה אומר, כמה רותאים. כן, אז טוב, בואו נתקדם לסוגיה הבאה, ודרכה נגיע למסקנות. הסוגיה קצת מסובכת, אני לא אקרא את כולה ואסביר. אני אתייחס לשני חלקים, לתחילת הסוגיה ולסוף הסוגיה. קודם נדבר על המשנה. המשנה בפסחים ימי עמוד א' אומרת בצק שבסדקי עריבה. מה זה עריבה? זה כלי ללישת הבצק. כלי גדול, כנראה מעץ, ובתוכו היו מערבבים את הקמח והמים ולשים את הבצק. עכשיו, מה עושים עם הכלי הזה לקראת הפסח? אומרת המשנה, בצק שבסדקי עריבה. הכלי הזה, יש בו הרבה סדקים. שוב, הכלים לא היו כמו היום, הכל חלק, מפלסטיק, מחרסינה, ואם יש בזה סדקים, כמובן אנחנו זורקים. לא, פעם הכלים היו מלאים בסדקים, ולמרות זאת שמרו אותם. עכשיו, בתוך הסדקים האלה נכנס בצק. מה אני עושה עכשיו לקראת הפסח עם העריבה הזאת? בצק שבסדקי העריבה, אם יש כזית במקום אחד, חייב לבאר. ואם לא, בטל במהירותו. אז מה קובעת המשנה? תלוי. אם בתוך סדק אחד יש כזית, אז זה בעייתי. ומה שאני צריך לעשות זה לבאר, לנקות את זה היטב, לגרד את זה משם. אם לאו, אם אין כזית במקום אחד, בטל במהירותו. זאת אומרת, שישאר שם. אבל אתה יכול להשאיר אותו שם בפסח. אני רואה מול העיניים שלי חתיכת בצק קטנה, בתוך הסדר, אני אומר, לא נורא, שישאר שם בפסח, לא צריך לנקות. אבל המשנה לא אומרת שאם אפילו יש בכל העריבה כזית, יכול להיות לא במקום אחד, אז אפשר להשאיר אותה? היא לא אומרת במפורש, זו שאלה יפה שהראשונים דנים בה. ברגע שזה במקום אחד, זה עוזר לי, זה תמיד בסדר, זה חשוב לי. אבל אם זה מפוזר בכל הקערה, אז אין בעיה. אז פשט המשנה במקום אחד, כמובן. לא פשט, כתוב במילים עליהם, כזית במקום אחד. אף על פי כן, יש פה מה לדון, אני בהמשך אולי אתייחס לזה. וכן לעניין הטומאה, אם מקפיד עליו חוצץ ומוצא בקיומו, הרי הוא כעריבה, זאת אומרת, לא לגבי פסח, סתם, לגבי טבילת כלים, הרי אפשר גם כלי שנטמא לתאר אותו במקווה, כמו אדם. אבל יש דיני חציצה, אז האם הבצק הזה חוצץ או לא חוצץ? תלוי האם הוא מקפיד עליו ומוצא בקיומו. עכשיו, אני הוא רוצה לשאול שאלה, כאשר המשנה קובעת שהבצק הזה, שאין בו כזה מקום אחד בטל במיעוטו, איך אתם מבינים את המשפט הזה? האם הוא בטל כלפי משהו אחר, או בטל מצד עצמו? אני אסביר. אפשר להגיד שדבר בטל, כלומר חסר חשיבות בשני אופנים, או כי הוא, כאשר הוא עומד אל, משהו, אל מול משהו יותר חשוב, או בצמוד למשהו יותר חשוב, אז הוא בטל כלפיו. כדוגמה לדבר, יש לנו משנה בברכות, כלשהו עיקר ועימו תפילה, מברך לעיקר פותר את התפילה. זאת אומרת, אם המאכל הייתי אוכל אותו לבדו, הייתי מברך עליו, כאשר אני אוכל אותו יחד עם משהו אחר, הוא איבד את חשיבותו. אז אני לא מברך עליו, כי הוא תפל למאכל אחר. אז אפשר להסביר גם כאן, הביטול כאן הוא תפלות למשהו אחר, בגלל שהוא צמוד למשהו אחר, הוא תפל.
או לפעמים יש לנו גם כן הגדרה אחרת, דבר הוא חסר חשיבות, לא כי הוא צמוד למשהו אחר, אלא כי הכמות שלו היא חסרת חשיבות. איך אתם מבינים את המשנה כאן, בטל במיעוטו? או איזה דבר אחר יש פה שאולי כלפיו לעריבה? אפשר לפרש שבטל כלפי העריבה. מישהו רואים את היד? לא, אבל בסופו של דבר גם אם זה בטל כלפי העריבה, שהתבלתי את זה עכשיו לתומה, זה חצץ. זה בסדר, זה בטל. אבל המקום שתחת אותה חתיכה שתוקה, הוא לא ניתן, זאת אומרת, הוא לא נגע במה. לא, אני לא מסכים. המשנה אומרת, ואם כבר, זה באמת ראייה לספק שאמרתי. המשנה אומרת, אם רוצה בקיומו, הרי הוא כעריבה. זאת אומרת, אם אני מעוניין שהבצק הזה יישאר שם, הוא הופך להיות כחלק מן העריבה, ולכן הוא לא חציצה. זה העריבה עצמה. כאילו יש עכשיו תוספת לעריבה, שהוא חלק ממנה. הסיבה של חציצה, כי הבצק שרוצה בקיומו, הרי הוא כעריבה. אז אין פה חציצה, זה העריבה עצמה. אבל הוא רוצה לקיומו. נכון. הוא רוצה שהוא יישאר שם. נכון. הוא יכול להיות לטבל אותו. אולי יש לו... לא בפסח, יש לי עריבה, כלי לישה, שנטמע. אדם תמיד נגע בזה, ואני רוצה לתאר את הכלי הזה. אני רוצה לטביל את זה במקווה. האם אני חייב לגרד את כל הבצק מקודם? אמרת המשנה, אם רוצה בקיומו, אם הבצק הזה, שבתוך הסדק נוח לי שהוא שם, הוא סותם לי את הסדק, אני תובד את זה כמו שהוא, אני לא צריך לגרד. כי יש לנו כלל לגבי חציצה, שדבר שאני מעוניין בו, הוא לא חציצה, הוא חלק מהדבר. עד הבא, אם נשווה, וזה כך מסתבר, אם המשנה משווה פה בין דיני תומה לבין דיני פסח, ולגבי דיני תומה, כאשר אנחנו אומרים שיש מקרים שזה לא חוצץ, מה הכוונה? למה לא חוצץ? כי הוא נחשב כחלק מהעריבה, הוא תפל אל העריבה. נכון? אז מסתבר שגם ברישה של המשנה, כאשר המשנה אומרת שכמות קטנה של פחות מכזה לקום אחד, בטל במיעוטו, כוונה, הרי הוא כעריבה, הוא כחלק מהעריבה, ולכן הוא לא צריך לב... הדין של העריבה דווקא כשאני רוצה בקיומו, אז הוא... נכון. כשאני רוצה בקיומו הוא לחמץ. טומאה או פסח נדבר עכשיו? פסח לא מוזכר ביטוי רוצה בקיומו. לא מוזכר, אבל אם הוא במקום אחד, זה לא אפילו מה שהוא רוצה. חייב לבאר, למה חייב לבאר אם הוא במקום אחד? הוא יכול רוצה בקיומו, לא? לא, להפך, כזה במקום אחד הוא כן חייב לבאר. כי אתה אומר, הוא לא רוצה בקיומו. כי אין מקום למה שרוצה בקיומו, אבל זה חמץ, זה חבר. אני לא חושב שהגדרות הן זהות. אומנם המשנה משווה בין הדימויות ובחן עניין הטומאה, אבל הגדרות הן לא אותן הגדרות. לגבי טומאה לא תלוי אם זה כזה במקום אחד או לא, אלא אם הוא מקפיד עליו או רוצה בקיומו. ולעומת זאת, לגבי פסח, ההגדרה היא האם זה כזה במקום אחד, כן או לא. אבל אני אומר שוב, פשט המשנה משתמע שהסיבה שהכמות הזאת בטלה, היא בגלל שהיא בסדקי עריבה והיא בטלה ביחס לעריבה. בטל במיעוטו כלפי העריבה. ראיה לדבר, א', השוואה לטומאה שבסיפה של המשנה, ב', עצם העובדה שהמשנה בחרה להציג את הדין הזה דווקא לגבי בצק שבסדקי עריבה. המשנה לא אמרה, כמות קטנה של בצק שאין בה כזאי במקום אחד, בטל ונשאר בפסח. לא. היא דיברה רק על בצק שבסדקי עריבה. בזה יש יותר סברה להקל בגלל שהוא נמצא בסדקי עריבה והופך להיות חלק מהעריבה. אבל אם יש לי כמות קטנה של בצק שלא נמצא בתוך סדק של עריבה, סתם מונחת על צלחת, אז פשוט המשנה משתמע שבמקרה כזה, כן צריך לבאר. פשוט המשנה לא משנה. עכשיו אני אנסה לתמצת את הסוגיה המסובכת של הגמרא. יש לנו פה בגמרא שתי לישנות איך להסביר את המשנה, שתי לישנות של דברי רב יהודה אמר שמואל. זאת אומרת, שתי מסורות מה אמר רב יהודה אמר שמואל, איך להסביר את המשנה. האם הוא דיבר דווקא, האם המשנה מדברת דווקא על מקרה שהבצק עשוי לחזק, או המשנה מדברת על מקרה שהבצק לא עשוי לחזק. שתי לישנות פה בגמרא. והגמרא מביאה שתי ברייתות, אחת כמו לישנה, כמו מימרה אחת של שמואל, אחת כמו מסורת הרי של שמואל, ושואל סתירה בין הברייתות, ומנסה ליישב. אני מתמצת את סוגיית הגמרא. ואני, מקוצר הזמן, מנסה לא להיכנס לפרטים החשבוניים, זאת סוגיה קצת חשבונית. אבל יש לנו פה שתי לישנות, איך להסביר את המשנה, שתי ברייתות שתומכות בכל השאר אחת מהלישנות, וניסיון של הגמרא להסביר את הכל יחד, איך שהדברים מסתדרים זה עם זה.
ובסופו של דבר הגמרא אומרת שיש תלוי במצבים שונים, אם זה במקום לישה או לא במקום לישה. ואני, בלי לשראים את כל הפרטים, יש פה עכשיו מחלוקת בין רשי ותוספות איך להסביר את הגמרא. לפי פירוש רשי, יוצא שישנם מצבים שבהם גם כאשר אין כזית בצק בכלל, הוא חייב לבאר. אם זה שלא במקום לישה, זאת אומרת הבצק נמצא גבוה במקום שבכלל הקמח לא מגיע לשם, נתקע שם חתיכת בצק קטנה, אפילו פחות מכזית חייב לבאר. כך יוצא מפירוש רשי לגמרא. זאת אומרת, אמנם המשנה קבעה שפחות מכזית לא חייב לבאר, כי המשנה דיברה על מקום לישה. אבל אם זה נמצא גבוה בעריבה, במקום שממילא לא לשים שם את הבצק, אז אפילו פחות מכזית חייך לבאר. כך יוצא מפירוש רשי. תוספות חולק עליו. תכף נראה מדוע תוספות חולק עליו. ותוספות אומר לא, פחות מכזית בכל מצב לא חייב לבאר. אין כזאת מציאות שאדם יצטרך לבאר פחות מכזית. מדוע תוספות אומר את זה? בגלל סיום הסוגיה שבאתי פה בסוף, לקראת סוף העמוד. אמר רב נחמן, אמר שמואל, שני חצאי זיתים וחוט של בצק ביניהם. זה לא קשור לעריבה, הוא מדבר על מקרה אחר. יש פה, שוב, הוא מדבר על בצק, יש לי שני חתיכות בצק שכל אחת מהן פחות מכזית. אבל מחוברים בחוט קטן של בצק. תדמיינו כמו משקולת. כן? יש שני חלקים גדולים, באמצע פס דק. השאלה היא האם זה נחשב כיחידה אחת שלמה, ואם זה יחידה אחת שלמה, המסקנה היא, יש פה כזית בצק. או שאולי אני אומר, לא, זה לא נחשב מחובר, החוט הזה לא נחשב חיבור, ממילא אין פה כזית. אז אומר לנו על זה שמואל כך, שני חצאי זיתים, חוץ של בצק ביניהם, רואים, כל שינוי נטל החוט וניטלין עמו, חייב לבאר, ואם לא, ואינו חייב לבאר. שמואל נתן לנו הגדרה. אם אני מסוגל להרים את האמצע, את החוט של הבצק, והכל יתרומם, זאת אומרת, הוא לא כל כך דק, הוא מסוגל לסחוב את המשקל של שני הקצוות, זה נחשב יחידה אחת, ויש פה בעצם כזית בצק, וחייב לבאר. אם זה לא מסוגל לסחוב את המשקל, החוט בצק הזה, אז זה כאילו שני חצאים נפרדים, החוט לא מחבר אותם, ואם הוא לא מחבר אותם, הוא לא חייב לבאר. אמר אולה, לא אמרן אלא בעריבה, כל הדין הזה של שמואל נאמר כאשר זה בתוך העריבה, אבל בבית חייב לבאר, אם זה הרצפה מחמירים יותר. מה הייתה, מה? זימלין דקן ישלו ונף לגבי הבנדה הדי. הרי לפעמים אנשים מטטים את הבית, ואז כל הלכלוך מתאסף למקום אחד ונדבק, אם זה בצק. ואז גם כרגע, יש לי שני חצאי זיתים נפרדים, קיים חשש שבאמצע הפסח זה ידבק ויהפוך להיות חתיכה אחת של כזית, ולכן חובה לבאר את זה לפני פסח, למרות שאין בזה כזית. אומר תוספות, מה אני לומד פה מהגמרא? שמבחינה עקרונית, פחות מכזית, אין איתו שום בעיה. אם יש לי פחות מכזית, שישאר בבית. כל הבעיה היא רק אם זה או מוגדר כבר מראש ככזית, כי יש חוט של בצק שמחבר, או אם כרגע אין כזית, אבל קיים חשש שזה ידבק ויהפוך לכזית. אבל מה שרואים פה את העיקרון הוא שפחות מכזית, אין בו בכלל הגדרה של חמץ. ולכן תוספות לאל חולק על רשי ואומר, חייבים להסביר גם את הסוגיה בתחילת העמוד, שמדובר, שחובת הביאור שנאמרה שמדובר רק במציאות שיש כזית. פחות מכזית, סובר תוספות, אין בכלל חובת ביאור. בואו נסכם את הדברים בינתיים, זה לא סיכום סופי, אבל סיכום לבינתיים. יש לנו פה מחלוקת בין רשי ותוספות. לדעת, רשי, ישנם מצבים שאדם יש לו פחות מכזית חמץ דבוק לעריבה, ולמרות זאת חייב לבאר אותם, כי זה לא תפל לעריבה במצבים מסוימים, זה לא במקום לישה. ולדעת תוספות, אם זה פחות מכזית, אף פעם אין חובת ביאור, אלא אם כן קיים חשש שזה ידבק ויהפוך לכזית. אבל פחות מכזית כשלעצמו, אין בו חובת ביאור. שיטת תוספות הרבה יותר מקלה מרשי כמובן. אם נפסוק כמו שיטת תוספות, מסקנה תהיה שכל מה שהוא פחות מכזית בעצם הוא בגדר פירורים, ואין איתו בכלל בעיה בפסח. החשיבות מתחילה מכזית. אה,
בואו נעשה פה קצת הפוגה מהניתוח ונדבר קצת על הסברות. מה הסברה שבדבר? לכאורה, והזכרתי קודם, יש לנו כלל שאומר חצי שיעור אסור. נכון, שיעור אכילה הוא בכזית, אבל זה לא אומר שמותר לאכול פחות מכזית מאכל או כשר. חצי שיעור אסור. אז למה לא נאמר גם לעניין חמץ, כשם שאנחנו רואים שאסור לאכול אפילו כלשהו חמץ, אז אולי נאמר גם אסור להשחות בבית אפילו כמות קטנה של חמץ. למה סובר תוספות שפחות מכזית מותר להשאיר בבית? למה לא נאמר חצי שיעור אסור מן התורה? אני מסכים, את הסברה הזאת אני מכיר בשם שגת אריה. יכול להיות שהוא הזכיר שגת אריה? אני רואה גם דוד אומר אותה, אני לא יודע. מה? דוד יודע, טוב, אז אני לא מכיר את דוד יודע, זה שגת אריה אומר את הסברה הזאת, זה מה שאני יודע. אולי שניהם אומרים. אגב, הם פחות או יותר באותו דור, אם אני לא טועה. שגת אריה, בן דורו של הגר"א, כתב ספר שגת אריה, ושם הוא דן גם כן על איסור החזקה של חמץ. הוא אומר, נכון, כתוב בגמרא חצי שיעור אסור מן התורה. אבל מדוע חצי שיעור אסור מן התורה? כתוב בגמרא חזי להצטרופי. כלומר, אני אוכל כרגע כמות קטנה, אבל אני יכול גם להמשיך, תיאורטית, אם אני ארצה, אני יכול להמשיך לאכול. אם אני אמשיך ובסופו של דבר יאכל את כל הכזית, אנחנו נגיד, הכל היה חלק ממעשה אחד של איסור. אז העובדה שהוא יכול להתאפס כחלק ממכלול של איסור, גם אם לא סיימתי, זה כבר סיבה לאסור אותו. אומר שגת אריה, נגיד זה במילים מודרניות, זה מתאים כאשר מדברים איסורים שהם קשורים לתהליך, לפעולה. זאת אומרת, פעולה היא מתמשכת על פרק זמן מסוים, אתה מתחיל אותה בכמות קטנה ולאט לאט מגדיל, כשאתה אוכל למשל. אז ההתחלה יכולה תיאורטית להצטרף להמשך. אבל כאשר מדובר באיסור שהיית חמץ, לא מדובר בפעולה שאדם עושה, אלא במציאות. כאשר כרגע יש לי בבית אך ורק חצי זית. יכול להיות אפילו תיאורטית שבעוד שנייה אני אקנה עוד חצי זית ואכניס הביתה בפסח. אבל גם אם זה יקרה חלילה, אי אפשר להגיד שבחלק הקודם זה היה חלק מתהליך שמתמשך אל עבר הזית. זה לא תהליך. בהתחלה היה חצי זית בבית, אחר כך יש זית שלם בבית. במקרה כזה אין את הסבר של חזי להצטרופי, ולכן לא אומרים פה חצי שיעור אסור מן התורה. כך מסביר שגת אריה. יש סברה אחרת שאם כבר כדאי להזכיר, יש שיטה של שו"ת חכם צבי שאומר בכלל, כל הכלל חצי שיעור אסור מן התורה נאמר אך ורק באיסורי אכילה ולא בשאר איסורים שבתורה. לא יודעים את זה הרב הרי להזכיר. איסורי אכילה נאמר כלל חצי שיעור אסור, לא באיסורים אחרים. אז כמובן לפי זה לא נאמר כלל חצי שיעור באיסור שיית חמץ. על כל פנים, שיטת התוספות היא שבפחות מכזית אין איסור החזקת חמץ בפסח. אבל שיטת רש"י יש. עובדה שלפי פירוש רש"י בסוגיה, יש מצבים שבהם דבוק לי חתיכת בצק קטנה לעריבה, ואני אין בה כזית, ולמרות זאת אני חייב לבאר. אז השאלה היא האם פוסקים כמו רש"י או כמו תוספות. כי אם נפסוק מתוספות, זה מאוד יקל עלינו. אז אנחנו יכולים להגיד, אם אין כזית, הכל בסדר. שאלה נוספת היא, איך רש"י יתרץ את השאלות של תוספות? הרי תוספות מקשה רש"י, בסוף הסוגיה רואים במפורש, שכל הבעיה היא רק כאשר יש כזית, פחות מכזית אין איסור. אז הראשונים מיישבים את שיטת רש"י בכמה דרכים. זה לא בדף המקורות שבפניכם. אז אני אגיד את הדרך המרכזית, כלומר, הדרך היא שווה אצל רוב הראשונים, אם כי יש הבדלים קטנים בהגדרות. הרמב"ן בספר מלחמת השם על הריף שם אומר כך, נכון, שיטת
הרשי וגם הרמב"ן סבור כמותו, היא שגם פחות מכזית יש איסור, ולכן יש חתיכת בצק קטנה בעריבה, אבל היא לא בטלה לעריבה, כי במקום שהיא לא נחוץ לסתום סדקים, אסור להשאיר את זה. אז למה בסוף הסוגיה אנחנו מתמקדים דווקא בכזית? עונה הרמב"ן, יש הבדל. בסוף הסוגיה מדובר, כאשר זה מונח על הרצפה. כאשר זה מונח על הרצפה, זה מקום שדורכים עליו, מקום מתונף ומאוס, עשוי לדרוס עליו, ולכן הוא מאבד את חשיבותו. כך עונה הרמב"ן. זאת אומרת, אם יש לי בתוך הכלי חתיכת בצק קטנה, סובר רש"י שבמצבים מסוימים, כשזה לא בטל הכלי, אסור להשאיר את זה בבית. כאשר זה על הרצפה, ועשוי להידרס, או בלשון ראשונים אחרים, מתונף, אז תלוי אם יש כזית או אין כזית. מדוע? כי אם זה פחות מכזית, וזה מתונף, גם רש"י מסכים שאין איסור להשאיר את זה בבית, כי זה חסר חשיבות. נכון, נכון. אבל הלשון הרמב"ן עשוי לדרוס עליו, הוא לא מתמקד בעובדה שזה חול, זה נכון, שבבתי אנשים פשוטים לא עשירים, לא היה ריצוף לרצפה, זה נכון, אבל זה לא מה שהרמב"ן אומר, הרמב"ן אומר עשוי לדרוס עליו. ומסקנת הדברים לפי זה היא שגם רש"י המחמיר וסובר שפחות מכזית יש איסור חמץ, כאשר זה מונח על הרצפה במקום המתונף, והוא פחות מכזית, גם רש"י מודה שאין בו איסור. ולכן בסוף הסוגיה הגמרא מתמקדת בשאלה האם יש כזית או אין כזית. כי אם אין כזית וזה הרצפה, אין בזה איסור. ראשונים אחרים פחות או יותר אותו תירוץ אומרים גם כן לשיטת רש"י. השאלה היא עכשיו מה פוסק השולחן ערוך והמשנה ברורה ונפקא מינה הלכה למעשה. אז בואו תסתכלו פה בכמה מקורות שהבאתי. כותב השולחן ערוך בסימן תף מבית סעיף י' א', מקור 4. עריבות שלשין בהן חמץ, שזה המקרה שהמשנה דנה עליו. אבל השולחן ערוך מחמיר יותר מאשר המשנה. אין לסמוך על מה שרוחצים אותן בחמין ומנקרין החמץ מהן. כי אי אפשר לנקרן שלא יישאר בהן בין הכל כזית והכלי מצרפו. זאת אומרת, השולחן ערוך אומר, תיאורטית יש לי פתרון. הפתרון הוא לגרד היטב ולנקות. אבל מעשית קשה לסמוך על הפתרון הזה. מדוע? כי קשה באמת לגרד את הכל, וקיים חשש שישאר סך הכל בין הסדקים כזית והכלי מצרפו. טוב, קצת קשה להבין את הדבר הזה, אז אני צריך להגיד כמה דברים. כנראה שהעריבות שעליו מדבר השולחן ערוך היו עריבות גדולות, אולי של מאפיות. כמויות בצק כנראה גדולות. ושנית, שהיה בהם הרבה סדקים, לא כמו הכלים שלנו היום, וקשה לגרד את הכל ולהוציא. ושלישית, כנראה שההגדרה של השולחן ערוך מה זה כזית, זה לא כמו שאנחנו מדמיינים היום כזית. כי איך יכול להיות שבין הסדקים מסתתר כזית, לדעות שאם אנחנו מדברים על הכזית בצורות המחמירות שאנחנו מתייחסים אליהם היום, לא כל כך קשה למנוע שיהיה כזית בין הסדקים, נכון? אבל התשובה היא שאנחנו קצת מחמירים היום יותר מדי בשיעור כזית, אני חושב. כמה גדולים? זה לא חור, זה סדק. בכל אופן, השולחן ערוך אומר, אני לא סומך על זה, שאנשים באמת יגרדו ויוציאו את הכל, וסך הכל בסדקים יכול להיות שאם אני אחבר את כל הסדקים יהיה פה כזית והכלי מצרפו. אז מה הפתרון? צריך לתנן במתנה לאינו יהודי עד לאחר הפסח או לתוכן ביתית. זאת אומרת, הפתרון המעשי זה למכור לגוי את העריבה הזאת, כי אחרת קשה לנקות כמו שצריך. המגן אברהם מתייחס לדברי השולחן ערוך, זה מקור 5. והוא אומר, ואם לאו חייב לבאר, ודווקא כשיש בין הכל כזית, אז הכלי מצרפו. כל הבעיה של השולחן ערוך היא רק בגלל חשש שמא בסופו של דבר יש פה כזית, ואז הכלי מצרפו. אבל כשלא נשאר בין הכל כזית, אין צריך לבאר, אפילו אין עשוי לחזור. כמו שכתוב בסעיף א', כן מוכר בסמק. זאת אומרת, הוא אומר שמדברי הסמק, ספר מצוות קטן, שהוא מקור דברי השולחן ערוך, משתמע שכל החשש הוא רק אם בסופו של דבר
יש כזית. האמת היא שזה כך מדויק מלשון לשולחן ערוך עצמו, כי השולחן ערוך אומר, אי אפשר שנקרן שלא יישאר בהן בין הכל כזית והכלי מצרפו. זה כל הבעיה. אם לא יהיה כזית, אין בעיה. זאת אומרת שהשולחן ערוך פוסק כמו דעת הסמק, שהיא דעת התוספות, הסמק היה מבעלי התוספות, שאומר, כל איסור חמץ מתחיל כשיש לי סך הכל כזית, ולא סך הכל כזית סתם, אלא הכלי מצרפו, הוא נחשב ככזית אחד, כי הכלי מצרף את הכל. אם אין כזית, אין בעצם בעיה, לפי דעת השולחן ערוך. אבל מוסיף המגן אברהם ואומר, אבל דעת הרבה פוסקים, דעים אין עשוי לחזק, אפילו פחות מכזית חייב לבאר. כמו דעת רשי, הרבה פוסקים מחמירים יותר וסוברים כמו דעת רשי, שאומר שישנם מצבים שגם אם זה פחות מכזית, יש איסור. באיזה מקרים? כשזה לא תורם לכלי, זה לא עשוי לחזק את הכלי, זה לא במקום בלישה, אז לדעת אותם ראשונים, שהם בעקבות רשי, אז יש בעצם בעיה של חמץ אפילו אם הוא פחות מכזית. השולחן ערוך עצמו סובר כדעת תוספות, כך משתמע, אבל הראשונים האחרים מחמירים יותר. ומה שכתוב בסימן תו סמך סיף ג' או סיף ג' הכתב הגבות מהמוניות בשם הרב אליעזר ממץ, דווקא כשהוא לאכילה קצת, אבל מתונף קצת ופחות מכזית, אין צריך לבאר. אומר המגן אברהם, מה שאנחנו כבר היינו בראשונים, גם הראשונים המחמירים, כמו רשי, וסוברים שיש איסור פחות מכזית, אם זה מתונף קצת ופחות מכזית, גם הם יודעו שאין איסור. זה מובא גם במשנה ברורה, שתי הדעות האלה. מסקנה. דעת השולחן ערוך שבפחות מכזית אין איסור החזקת חמץ בפסח, כמו דעת התוספות המקלה. ואני מוסיף ואומר, גם אם בבית במקומות שונים יש פחות מכזית, זה לא מצטרף. מתי זה מצטרף? אחד מהשניים. חצי חתיכות בצק שנדבקות אחת לשנייה הופכות להיות כזית. או גם אם הן לא נדבקות, אבל בתוך כלי אחד, בתוך סדקים שונים, הכלי מצרפן כאילו של השולחן ערוך. אבל אם יש לי במקום אחד חתיכה קטנה פחות מכזית, מקום אחר פחות מכזית, אין לדעת השולחן ערוך בכלל איסור בל יראה. אני לא חושב. לא יודע לענות לך. אבל המשנה ברורה, בעקבות המגן אברהם אומר, אבל ראוי להחמיר כדעת הראשונים האחרים. וגם לחפש פחות מכזית, כי לדעת הראשונים האחרים גם פחות מכזית יש בו איסור, לא כמו דעת שולחן ערוך. מגן אברהם מחמיר. אבל, ושוב, אני ציטטתי את מגן אברהם, זה מופיע במשנה ברורה, גם לאותם דעות המחמירות, כאשר זה פחות מכזית ומתונף, אין איסור. מסקנה מעשית מהדברים, כאשר אנחנו מנקים את הבית לפסח, אנחנו לא צריכים להיות מוטרדים שמא על הרצפה נמצא פירור חמץ. מדוע? ולשיטת התוספות בוודאי שאנחנו לא מוטרדים, זה פחות מכזית פירור, די בכך. גם לשיטת רש"י אנחנו לא מוטרדים, הוא פחות מכזית והוא מתונף, ולכן אין בו איסור. אפילו לשיטת המחמירים פחות מכזית ומתונף קצת, אין בו איסור. אני אסייג את דבריי בשני סייגים. סייג ראשון, זה יש הבדל כאשר אנחנו מנקים סתם חדרים שבבית, או כאשר אנחנו מנקים את המטבח, או את אותם חלקים במטבח שבאים במגע עם אוכל, נדייק בדבר. כלומר, את המקרר, את השיש וכיוצא בזה, פה ההסתכלות היא שונה. למה? אני לא מנקה כדי לא לעבור איסור, לא יראה ולא ימסה, גם בגלל זה. ויש לי גם חשש נוסף שבגללו אני מנקה. ומה הוא? שמא בפסח הפירור של החמץ יבוא במגע עם האוכל שאני אוכל, ואז אני אוכל חמץ. זה כמובן חשש בפני עצמו. ולכן כאשר אני מנקה את המקרר, אני דואג שלא יהיה פירור שיבוא במגע בפסח עם האוכל. אז שם אני מחפש ובודק כמובן ברמה הרבה יותר גבוהה. אבל כאשר אני מנקה את הבית לפסח, את החדרים האחרים, אני אומר, נניח שיש על הרצפה פירור חמץ. לא קרה כלום. הפירור הזה הוא מאוס, הוא קטן, הוא חסר חשיבות, וזה בגדר מה שאומרת הגמרא, פירורים לא חשיבי. אפילו לפי הדעות המחמירות. כן. בעצם העבודה שלו, גם עובדים שם את זה בצג, ולא תמיד דברים עובדים לגמרי.
נכון, אמת, מאוד קשה, יש, אני הייתי ממליץ, יש חלקים במיקסר שאפשר לקנות מיוחד לפסח, זאת אומרת בנפרד להחזיק, אני לא אומר שאי אפשר אחרת, אבל מעשית קשה מאוד לנקות לחלוטין. אפשר. אמת, אם לפני פסח אתה כבר תפסול את זה מאכילת כלב, זה גם פתרון, כן. אני רוצה להוסיף עוד סייג אחד נוסף, שכתוב בשולחן ערוך, אני לא יודע אם נמצא אותו כרגע איפה, זה נשמע מצחיק, הרי בפסח יש חומרה יתרה בעיני אנשים, אנשים לברי פסח נכנסים לפאניקה, אפשר להתחיל ללגלג על זה, אנשים מחמירים הרבה מעבר להלכה בהמון דברים בפסח, המון, בעיקר אשכנזים שכל השנה אוהבים להחמיר, אבל בפסח כולם הופכים לאשכנזים קצת. אז אני רוצה בהקשר הזה להזכיר משהו שאני לא יודע אם נמצא אותו כבר בשולחן ערוך, כתוב בשולחן ערוך, לא ללגלג על אנשים שמגרדים את הכיסאות לקראת הפסח. כך כתוב בסעיף השולחן ערוך, אני מקווה שנמצא אותו. עכשיו, המקור של זה אפילו בירושלמי, זאת אומרת, זה רק מלמד שהחומרות האלה לא התחילו היום ולא התחילו בדור השולחן ערוך. הירושלמי אומר, אני לצערי לא מוצא את זה כרגע, לא ללגלג על אנשים שמנגרדים את הכיסאות של הלילה פסח או את הקירות, אני לא זוכר כרגע מה כתוב שם. עכשיו, מה שאומר, יש כאן הרבה חומרות של אנשים, מה, הרי לכאורה לפי מה שלמדנו, אין שום סיבה לגרד את החמץ שדבוק לכיסא או לקיר. הוא ודאי לא ראו למאכל, והוא בבטל, והוא לא כזית כנראה, נכון, אבל מי שעושה כך, אני אפילו, לא כתוב תבוא על הברכה, צריך לשים לב, כתוב לא ללגלג, אז בסדר, אני לא מלגלג. אז זה לא מה שאתם חייבים לעשות את זה. אני לא מצאתי את זה כרגע. אז לכן אני אומר, יש אנשים שמחמירים ושיחמירו, אבל בעצם בעיקר הדין, אין בעיה בכמות קטנה ומלוכלכת של חמץ, פחות מכזית, לכל הדעות אין בה איסור. רק כדי לסיים, אני אביא לכם, רק שתבינו את הראש של השולחן ערוך, אז הבאתי פה מקום מספר 6. זה דברי השולחן ערוך, מדברים על מציאות מיוחדת, לא כל כך נדירה, אבל השנה היא לא קורית. ערב פסח שחל בשבת. זוכרים? זה היה לפני כמה שנים. קורה אחת לכמה שנים, אחת לשלוש-ארבע שנים בערך זה קורה. ערב פסח חל בשבת. עכשיו, זה יוצא מציאות מיוחדת קצת קשה. כי ערב הפסח הזה שהוא שבת, הוא עדיין לא פסח, ויש מצווה לאכול סעודת שבת. סעודת שבת, לפי הלכה, צריכה להיות בפת. אז אי אפשר להשמיד לגמרי את כל הלחם מהבית, כמו שאנחנו אוהבים לעשות כמה ימים לפני פסח, הבית מגיע לערב פסח כבר סטרילי לחלוטין מלחם. לא, יש לנו סעודת שבת שאנחנו צריכים לדאוג לה עדיין. מצד שני מסובך, הסעודת שבת הזאת צריכה להיגמר, צריך להקדים את סעודת שבת יותר מהרגיל, כי יש זמן איסור אכילת חמץ, בערב פסח כבר. אז מקדימים, מתפלים מוקדם יותר, ואוכלים, שומרים קצת לחם בצד, למרות שהבית כבר נקי מפסח, שומרים קצת לחם בצד, אוכלים סעודת שבת לפני סוף זמן אכילת חמץ. ככה נהוג. עכשיו זה כתוב בשולחן ערוך. בואו נראה בשולחן ערוך. אחר שאכל בשבת זה, סעודת שחרית, והסעודה הזאת הייתה עם פת, כמו כל שבת, ינער המפה שאכלו בה, ויקנח הקערות באצבעו, ויתמנה מן עין עם שאר כלי החמץ. ואם נשאר פת יכול לתנות ליהודי וכו'. זאת אומרת, אתה צריך עכשיו לחסל, הרי לא חיסלת סופית את כל החמץ, עכשיו בערב פסח שחל בשבת אתה צריך לחסל. אז מה אתה עושה? ינער המפה שאכלו בה, ויקנח הקערות באצבעו, ויתמנה מן עין. אני שואל אתכם שאלה פשוטה, מה זאת אומרת ינער מפה? איפה הוא מנער את המפה? אז כותב המשנה ברורה, שם ינער מפה באותן פירורים דקים וכינוח הקערות, אין צריך להוציאן מרשותו. דנדרסים ברגליים ומתבערים עליהם. אפילו לפי הרמב"ן המחמיר אין פה בעיה, לפי תוספות בכלל אין בעיה. אבל אפילו לפי הרמב"ן אין בעיה, שימו לב. יש פה משהו שאם היה קורה בימינו, אז הקירת בית הייתה חוטפת את כיף לב. הבית כבר נקי לפסח, כן?
אכלנו היום בכלל, בדרך כלל מה שקורה היום, יוצאים למרפסת לאכול את הלחם הזה. אתם זוכרים? ואז אוכלים איזה פיתה, שלמה עושה פירורים, ומנערים את הבגדים לפני שנכנסים חזרה הביתה, מכירים את כל הדברים, זוכרים לפני כמה שנים שאנחנו... מה? בכלל לא אכלתם בבית. אבל מה שכתוב בשולחן ערוך, אתה אוכל את הלחם בתוך הבית, על המפה, בשולחן שבת, גמרת לאכול, לוקח את המפה, מנער אותה לרצפה בסלון, עם הפירורים. מנער את הפירורים על הרצפה של הסלון. טוב, היום גם מסיבות היגיינות, גם ביום חול היינו עושים זה סתם לנער את הפירורים על ה... אבל פעם רמת ההיגיינה הייתה אחרת, אבל פסח מתקרב, אין לסדר עוד כמה שעות, אתה מנער עכשיו פירורים של חמץ על הרצפה? אומר המשתבר, אין בעיה. למה? פירורים עליהם נדרסים, מתבהרים עליהם. זה לא חמץ, לא נורא שישאר הפירורים עליו הרצפה בליל הסדר. הוא מוסיף המשתבר, מכל מקום טוב שיכבד הבית אחר כך על ידי גוי. זאת אומרת, הידור מצווה רצוי לטטא את הבית, אבל זה חומרה. בעיקר הדין, שפכת בערב פסח ביודעין פירורי חמץ על הרצפה, וזה לא מטריד אותך. למה? זה מאוס. אז אני מביא את זה רק כדי להראות כמה, בעיקר הדין, אין בעצם בעיה בפירורים קטנים ומאוסים. אז זה לא אומר שגם אנחנו נכבד את הבית לפני פסח, נשתדל להדר במצוות, אבל לפחות כדי להוריד את הפניקה, לא כל פירור קטן של חמץ, ובעצם עוברים עליו איסור. שנזכה לקיים את המצוות תמיד בהידור.